أتار مويا اليمينة لأزوس بين ديان مجيء إلىه هنيا أكبر إيش الشام ووو ما سايلت إلي غام أتار יש لخم شار عونا شار عونات مدهيم مدهيم איזה ביצוע מושלם, איזה ביצוע מופלא, אף אחד לא מבין, אף אחד לא יודע איך הוא עשה את זה, איזה ילד אדיר, איזה כיף ואיזה עונג לראות את הביצוע הזה, שימו לב, בום, אל בין החיבורים, שטראובר לא יכול לעשות שום דבר, כולם כאן על הרגליים, גם אנחנו. מריעים לאלירן עטר ואומרים לו תודה רבה ילד על הרגע המופלא הזה השער הכי יפה שנכבש בכדורגל הישראלי מאז ומעולם פשוט נהדר